להרים עיניים לשמיים, לבקש את רחמי השם ברוך הוא שירחם עלינו, שיושיע, שאדוני את עמך, את שארית ישראל, לבקש את רחמי השם. צריכים להתפלל על כל עם ישראל, חייבים לקבוע כל אחד לעצמו שיעור ביום, קצת לבקש על כל עם ישראל, לבקש על כל ילדי ישראל, לבקש על כל החולים שבבתי חולים, על כל הזקנים שאין מי שיהיה איתם, על כל החולים בבתי רפואה שנמצאים בכל מיני מקומות, לבקש על כולם, לבקש על כל אחד ואחד, על כל אלו שהם בעלי איסורים, על כל אלו שיש להם קשיים. צריך שכל אחד מאיתנו, עם ישראל, נתפלל ונבקש על כל עם ישראל, על כולם, שלא יהיו ילדים בבית חולים, שלא יהיו חולים, שיהיה רפואה. כתוב לעתיד לבוא, ופרח מטה אהרון, שקדוש ברוך הוא ירפא את כל עם ישראל מהמטה הזה של אהרון. ופרח מטה אהרון, ופרח, יש בזה רמז גם של הרפח ניצוצים, אבל לבקש מהשם יתברך רפואה, חיים, על כל עם ישראל, שמירה והגנה על כל עם ישראל, לבקש מכל יהודי בעולם, מכל יהודי שנמצאים בגולה, לבקש עליהם שיבקשו הם בכל מקום שהם רחמים על כל בני ארץ ישראל. אנחנו חייבים להתפלל גם על ארץ ישראל, על ארץ הקודש שהשם ברוך הוא נתן לנו, לאבותינו. ארץ ישראל, עיני השם אלוקיך בה מראשית שנה ועד אחרית שנה, השם ברוך הוא מביט, המביט לארץ ותירד. לבקש את רחמי השם ולהתפלל. ואנחנו רואים את כל המצב שבעולם, ואת כל מה שהעולם עובר, ואת כל מה שעם ישראל עוברים, וצריכים לבקש את רחמם של השם ברוך הוא, לבקש אותו יתברך, כל אחד ממש לבקש כמה שיותר את גילוי רחמיו, וממש בפשטות לבקש כל אחד בלשון שלו, כל אחת ואחת בלשון, איך שמדברים, להגיד לשם, תורי רחמים, תרחם עלינו, תבקש רחמים על כל אחד ואחד, שלא יהיה שום איסורים לאף אחד, שלא יסבלו, שלא יהיה אסונות בעולם, שלא יהיה צרות בעולם, ולבקש מהשם יתברך את הרחמים האלו, ובפרט לבקש רחמים על ארץ ישראל. מי רצון שזה ימצא חן מלפני השם. אולי גם עכשיו קצת בזמן הזה לקרוא אם אפשר מזמור למד זין בתהילים, לקרוא מזמור פי ג' ולקרוא מזמור קוף ממד', לקרוא את זה עד יום ראשון, כמה ימים ככה, לא בנחת, לקרוא את זה ולהתפלל להשם ברוך הוא שרחם על כל עם ישראל, שיתעוררו רחמים גדולים מן השמיים, לא לירא ולא לפחד משום דבר, רק לעורר את החמם של השם ולבקש שהשם ברוך הוא ירחמנו ויושיענו, ושיהיה שמירה והגנה על כל עם ישראל ועל כל ארץ ישראל, שיהיה לנו השפעות טובות וגאולה שלמה ורחמים גדולים, ניסים ונפלאות.